בנימין נתניהו, חברי הכנסת, מה הוא החזון שלך? מה חברת החזון הכנסת שלך, גוטליב, תגיד די. לי? מזה 30 שנה אתה רוצח סדרתי של השלום. לא, עצור. של השלום. מהדוכן מיד. רד מהדוכן מיד. להוריד אותו עכשיו. רוצח סדרתי של השלום, מה להוריד אותו הבעיה? עכשיו. מה החזון רוצח שלך? סדרתי בקפלן, לא פה. רוצח סדרתי של השלום זה אתה. רד מהדוכן. רוצח סדרתי, רד מפה. בנימין נתניהו, אני רוצה לספר לך את סיפורו של מוחמד אבו אל-קומסאן, בן 32 מעזה. בבוקר יום שלישי 13 באוגוסט יצאתי בשמחה לבית החולים. הוצאתי את תעודת הלידה לתינוקות שלי. מתוך שמחה שלחתי לאשתי תמונות ותעודות הלידה בוואטסאפ. אחי לא ענתה. באותו הזמן קיבלתי שיחה מאחד השכנים ששאל אם אני בסדר, והוא אמר לי, הדירה שאתה שוכר הופצצה. מהרתי וליבי פועם מפחד ודאגה לגורל משפחתי, עד שהגעתי לדלפק הקבלה של בית החולים, וחלק מהשכנים אמרו לי ברעד, הם בתוך מקפיאי המתים. לא עברו 10 דקות מאז הוצאתי תעודת הלידה, ופתאום אני מוציא להם תעודות פטירה. בעזה יש 17,038 תינוקות שהמערכת שלך הרגה, ביניהם 825 תינוקות מתחת לגיל שנה. בעזה היום 35,055 תינוקות יתומים. הדם של כולם ירדוף אותך, ואתה בעזות מצח תוהה על כך שאתה מואשם בבית הדין בהאג. בנימין נתניהו, חברי הכנסת, מה הוא החזון שלך?